שלום לכם, צופי ערוץ 20, תוכנית נוספת של מגזין העולם היהודי. איתכם כמו בכל יום חמישי ובשידור נוסף במוצאי שבת. הפעם אנחנו עדיין באווירת ט"ו באב, היום המיוחד הזה שמלווה אותנו לכל השנה כולה, אבל יש יום אחד מיוחד בשנה שבו אנחנו מציינים את הזוגיות, את האהבה, את החיבור של בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, בכלל את היום שבו קרו הרבה דברים חשובים ומהותיים לעם ישראל. היום שבו הותרו השבטים לבוא זה בזה. זה היה יום מאוד משמח, אמנם לפני אלפי שנים, אבל יום שבו יכלו עם ישראל להתחתן אחד עם השני, יום שבו נעשו הניסים בבית המקדש, יום שמציינים אותו כבר בכל העולם כולו, בעולם היהודי כולו כמובן, כיום אהבה, יום ט"ו באב, יום שבו הזוגיות היא זו שמובילה, יום שבו אנחנו צריכים להתבונן פנימה ולהבין קצת יותר מה משמעותה של זוגיות נכונה. את המגזין שלנו אנחנו נלווה באמצעות זוגות שעברו גם הם חוויה זוגית קצת מיוחדת ומשמעותית יותר מהחוויות שאנחנו מורגלים או מכירים אותם, והם אולי קצת נוכל לשאוב מהם, ללמוד מהם מהי זוגיות נכונה. ילוו אותנו גם יועצי נישואים, יועצים זוגיים, אנשים שמלווים בדבר שבשגרה את הזוגות המתחתנים, וגם אנשים שהם נמצאים לקראת קשר זוגי. אז אנחנו נפתח קודם כל עם האורחים שלנו באולפן. נאמר שלום להודיה שרה אסולין, שלום. שלום וברכה. ולבעלה אלי אסולין. שלום. שלום לכם. מאיכן אתם מגיעים אלינו? אנחנו גרים בגבעת משואה, מירושלים. וקרוב. במה עוסקים? אני עובד בחברת ביטוח. זה עבודה שלי. בנוסף לזה, אני פעיל חברתי, פעיל פוליטי קצת. בירושלים. בקורונה מהבית. ובכלל, מהבית. בקורונה אני כבר 4 חודשים מהבית. כן. כן. ועוד היה? אני עובד סוציאלית קלינית, ואני גם עובד בתחום של עבודה סוציאלית, וגם אני עובדת באופן פרטי באימון לזוגיות היום, בין השאר. בקליניקה. כן. את לוקחת את כל החוויות שלך ומביאה אותם לכיוון האימון האישי. כן. מן הסתם יש לכם הרבה תובנות בנושא הזה. הרבה מאוד. ונמצאים איתנו גם עודד וטליה ירון, שלום לכם. שלום. אתם גם כן מגיעים אלינו מאיכן? אנחנו מגיעים מתל אביב. כן. נשואים 22 שנה, כבר 4 ילדים. ואנחנו פה על רקע זה שלאורך הניסויים שלנו עברנו איזשהו תהליך. טליה חזרה בתשובה לפני 10 שנים. ומאז חיי המשפחה שלנו עברו איזושהי תפנית. נהיו מגוונים יותר, מיוחדים יותר. מאתגרים יותר. מאתגרים, אוקיי. אבל גם יש בזה הרבה הזדמנויות וזכויות. אנחנו באים קצת לשתף מהחוויה הזאת. בהחלט, ואני מאמין שנלמד מכם הרבה. אנחנו יודעים שדווקא זוגות שיש בהם כביכול פערים כאלה ואחרים, אולי נקרא לזה פערים חיצוניים, דווקא הקשר ביניהם הוא כנראה עמוק יותר. זה נכון, טליה? כן. זה בהחלט דורש לחפש את השורש היותר עמוק של הזוגיות, ולא רק מה שככה על פני השטח. ואתם מצאתם אותו. בחיפוש מתמיד. בסדר גמור. כתוב שצריך בכל יום לחפש מחדש את עצמנו, למצוא ולהמציא את עצמנו מחדש. אז בואו נדבר קצת על החיים ונדבר קצת על הזוגיות ונדבר קצת על מה שקורה. קודם כל נתחיל איתכם, משפחת אסולין, הזוג אסולין, הודיה שרה ואלי. קצת על החיים היום בצל המצב שנמצא היום. בואו נעזוב רגע עכשיו את הזוגיות האישית שלכם ואת הסיפור שלכם. שגרת היום יום שלנו היום. איך אתם? הקורונה? זה הפך להיות חלק מזה. אז הקורונה אני קודם כל יותר בבית. כן. אני לפני הקורונה הייתי עובד רחוק מהבית, חלק מהשבוע הייתי עובד בתל אביב. אז היום אני יותר בבית, עובד את העבודה מהבית, ויותר זמן לעזור בבית עם הילדים, מה שאני בדרך כלל יוצא בשבע בבוקר ולא היה לי אפשרות כמעט. אז עכשיו אתה יותר בבית. יותר בבית. וזה מוסיף משהו בחיים הזוגיים? זה גם מוסיף, וגם יותר ביחד, יותר התמודדות. התמודדות? יותר. מה זה אומר? חיי היום-יום, אני רגילה שהוא קם בבוקר, הולך לעבודה,
לא מלכתחילה כבחירה, אבל השטח הוא שלי. זו השגרה. זו השגרה. ופתאום הילדים לא יכולים להיכנס לחדר מסוים, כי אבא עובד. הם נכנסים, רגע, הם מפריעים לי, תוציא, אני באמצע עבודה. יש לזה את המתחים של זה, יש לזה את הדברים, אבל באמת הם יותר יכולים לקבל זמן אבא ממהלך היום. אוקיי, אז בואו ספר לנו איך זה התחיל, הקשר ביניכם. למען האמת, זה קצת שונה מ... אני התחלתי איתו באתר היכרויות. הייתי כבר בת 37 והרגשתי שאני לא יכולה לעבור עוד חג אחד לבד. זה היה חנוכה ועברתי תהליך של אימון והרגשתי שאם אני אהיה עוד חג אחד, אני אעבור את פסח בגפי, אני לא יכולה לנשום. ואז הכרתי את אלי, בסביבות... 36. תאריכים זה אתה. בסביבות בשבט זה היה כאן. חגים, אנחנו הולכים לפי חגים. אז בט"ו בשבט, ולמען האמת, אם לא הייתי באימון, אז קרוב לוודאי שזה היה נפסק. כי זה לא זה, וזה לא מתאים, וזה... אבל באמת הייתי בתהליך אימון עם... מהכל יחסים, ובעצם אמרתי לעצמי, בעצם אמרו לי, רגע, את אמרת שחג נוסף את לא יכולה לחוות לבד, אז אנחנו לא מסיימים את הקשר הזה עד אחרי החג הבא, שזה היה בעצם פסח. ובאמת זה נתן אפשרות לעבוד על הקשר. זה נתן לי את האפשרות לתת צ'אנס לקשר, ולעבור את כל הגלים והפחדים וההתמודדויות. בעצם באמירה, אני את פסח לא עוברת לבד, אז אני את פסח לא עוברת לבד. עכשיו צריך לציין רק שגיל 37 זה ברור, זה גיל לא צעיר, זה גיל שבו בן אדם יודע בסופו של דבר לחיות עם עצמו, אבל להיכנס לקשר זוגי, ומן הסתם היו לך אילו ניסיונות כאלה. יאלו. דבר לא פשוט, אבל הכרחי. מה את יכולה לומר היום לאנשים בשלב הזה? כלומר, בנקודה הזאת שבת מחליטה, שהפעם את ממצה את זה עד הסוף. זה עוד התחיל אפילו, כמו שאתה אומר, בהתחלה. בחלק הזה שאני ראיתי שאלי הסתכל כמה פעמים על התמונה שלי, אמרתי, הוא התעניין במה ש... אבל לא פניתי. הוא לא פנה. היא רווקה, ואני הייתי גרוש עם ילדה. מה אתה בכל זאת? לא, אני מסתכל מסקרנות, אבל בניסיון שלי, הוא מקבל הרבה סירובים. לא פניתי. ואז אני אמרתי, למען האמת אמרתי משהו כזה של, עד מתי אני אמתין עד שתתחיל איתי. וואלה. הייתי פשוט בערב כבר מוצף ובתחושה של, אני לא יכולה עוד רגע אחד עם הלבד הזה. אמר לי שהוא לא חשב שרווקה תרצה גרוש עם ילדים. ואמרתי, מצב הרווקים שמתקשים לעשות החלטה, אני גרוש, אמנם עשה החלטה אחת לא נכונה, אבל הוא יודע לעשות החלטה. ואני הולכת עם ההחלטה הזו, אני מנסה. בן אדם שפחות מפחד ויותר רוצה להגיע לבית, והיום גם זה מה שאני אומרת הרבה פעמים למתאמנים בגילאים היותר מבוגרים, אז הוא ידע לעשות החלטה נוספת ולא להיות במקום המתלבט כל הזמן. למה יש קושי? כלומר, למה אתם מרגישים שיש הרבה מאוד אנשים שלא עוברים את המצב צבירה הזה של להגיע לחתונה או להגיע לקשר זוגי, בגלל שיש איזו חסימה. איפה החסימה? אתם יכולים, מהניסיון שלכם אולי... אני חושב שזה הרגלים, זה בררנות. רוצים את המשבצת המאוד מאוד מסוימת, ואם אתה לא שם, אז אתה לא נכנס. וגם יש לנו נוחות. יש אנשים שנוח להם לבד. את חושבת ככה, עודיה? זה... בזה אנחנו חלוקים, כמו בעוד דברים בחיים. מתוך ניסיון, אני חושבת שגם הכותרת הזאת של בררנות, וגם הכותרת הזאת של לבוא ולהגיד, אתה לא משתדל מספיק, את לא משתדלת מספיק, את לא מבטרת. זה לברוח למקומות אחרים. אני רואה אנשים אחרים. מאוד מאוד רוצים, מאוד מאוד משתדלים. הרבה פעמים אנשים, יש עניין של חוסר מיומנות. אנשים, כמו שאנחנו, אני עוסקת גם בהדרכת הורים, אז כמו שאנשים בעצם, אנחנו לא לומדים איך להיות הורים, אלא אנחנו עושים מה שאנחנו מכירים. אני מרגישה שאותו דבר גם מרווקות. ברגע שאנחנו... לא קיבלנו את הכלים. אין בית ספר היום, יש יותר בתי ספר, אבל אין בית ספר שאומר איך עושים את זה. מה הדבר שאני צריך לעשות? איך אני עושה
נשים היום מצפים מאיתנו להיות, לדעת ולהיות יכולות לעשות הכל. להחזיק קריירה, לנהל, להיות עצמאיות. ואז בעצם אנחנו גם מחזרות, כמו שגברים מחזרים. אנחנו ישירות, אנחנו אומרות דברים, ובעצם אנחנו לומדים, כאילו, לא יודעים, למשל, אחד הדברים, זה מה זה חיזור נשי. איך אני יודעת להפיל את המטפחת כדי שהבחור יוכל להגיד, שנייה גברת נפל לך, כמו בעצם שהיה בעבר, כשאנחנו רואים בסרטים רומנטיים. אז בעצם, מה זה הדבר הזה שאני יכולה לפנות מקום? ואיך זה אומר לפנות מקום? ואיך זה אומר להיות, לרמז דברים? והיום אנחנו רואים באמת, נגיד, בחורות הרבה יותר אסרטיביות ומתחילות, וגברים מרגישים ניצודים. הם לא יודעים בעצם, אבל איך זה להיות ניצוד. אנחנו אוהבים להיות, גברים רוצים להיות ציידים. מעניין מאוד. אתם הגעתם כבר לשלב התובנות, ואנחנו נגיע אליהם גם בהמשך ונדבר עליהם. אנחנו כאמור את התוכנית הזאת באמת לא באנו, סליחה שאני אומר רק לשמוע על משפחת אסולין, אלא באמת בעזרה הגדולה שלכם לעזור לעד הרבה מאוד זוגות מן הסתם שנמצאים במצב דומה לשלכם. אז אנחנו עוברים עכשיו אליכם, עודד וטליה ירון. מן הסתם גם לכם, אתם יודעים מה? בואו נעזוב את התובנות. ספרו לנו קצת על החיים האישיים. טוב, אני אספר קצת על הרקע ועל התהליך שעברנו, שבהחלט היה יוצא דופן. הוא התחיל, נגיד, בזה שטליה אמרה לי באיזשהו יום שהיא חשבה על זה והיא רוצה להתחבר ליהדות בצורה יותר משמעותית. בוא נתחיל עוד קודם. עוד קודם. התחתנת מתישהו, נכון? נכון, התחתנו. התחתנו זוג הכי מתאים לכאורה, שנינו הכרנו בבית ספר לעיצוב. למדנו עיצוב, שנינו היינו חילונים, שמאלנים, תל אביבים, הכי מתאימים. הכי אידיאליים. הכי אידיאליים. לפני כמה שנים זה היה? לפני 22 שנה. 22 שנה, כן, רק נזכור. זה לא מעט שנים, ברוך השם, אנחנו אומרים, עד 120. כן. אז אתם מכירים, מתחתנים, ובעצם אתם מאוד דומים מבחינת תפיסת העולם. תפיסת העולם, הרקע, הכל דומה. ואז טליה פרח חוזה. אמרה לי שהיא, בהתחלה קיבלתי את זה בצורה כמה שנים אתם חיים ככה? היום אנחנו בערך 10 שנים אחרי התהליך הארוך הזה, שהיה מאוד הדרגתי. וגם טליה, בהתחלה קיבלתי את זה בכלילות, צריך כל בפתיחות, אם היא מחפשת להרחיב את העולם שלה, יש לה איזה חוסר באיזה משהו שהיא מרגישה שהדת תיתן לה, הרגשתי עם זה הכי חופשי. תוך כדי זה שזה חלחל והיא התחילה לעבור את התהליך בתוכה, למה זה אומר יהודית מבחינתה, והבית התחיל לקבל מבחינתי כל מיני דברים שהצרו את הצעדים שלי, פתאום ארוחה מוגדרת כחלבית או בשרית. איך בכלל, טליה, איך את חוזרת בתשובה? מה ניצוץ, מה אפשר לשאול, מה קרה? האמת שעברנו איזשהו תהליך, איזושהי טרגדיה משפחתית, איזשהו פג שנולד לנו ונפטר. וכמו הרבה פעמים שיש איזה משהו כזה דרמטי שעושה פוס מצחק לככה להתנהלות הרגילה של הדברים, ואתה עוצר ושואל שאלות, אז זה בעצם היה זרע, זה קרה הרבה אחר כך. אבל אני יכולה להגיד שזה בהחלט ניטה שמה ככה באיזה טלטלה. זה בהתחלה היה נורא נורא קשה. לא הכרנו עוד זוגות כמונו. אני הייתי בטוחה שיש מה חיפשת? מה, מאיפה זה לקח אותו? בקטע של היהדות. חיפשתי אמת, וחיפשתי משמעות. ותמיד הייתי על סף ה-New Age, ומאוד מחוברת לככה לתורות מזרח, נגיד. ואז פשוט מצאתי את זה ביהדות, ביותר לעומק. דרך מי? דרך איזה עברתי כל כך הרבה דברים. האמת היא שאני באמת עוד לא קשה לי להתקדלג. היום אני יכולה להגיד שחסידות, ונגיד הרבי מלובביץ' זה יותר הכיוון, אבל עברתי המון המון תחנות. באמת, התחנות רבות ושונות, ויאמר לזכותם של רוב הרבנים שהתייעצתי איתם, כשהצגתי והצפתי את הסוגיה המורכבת שלנו, ככה, מה עושים? מה עושים? נשארים, מפרקים, מה הדין? מה עושים? אז באמת קיבלתי באמת של חז ושלום לפרק משפחה בישראל. לפחות זה הרבנים שליוו אותי, ובשיא הסערה של הכל, ככה הגענו באמת לזוג אביטל ועמי ברעם, הרב עמי ברעם ואשתו, אפשר להגיד שהצילו אותנו, כלומר, הביאו לנו באמת איזושהי נקודת מבט אחרת על כל הדבר, הם חלק מארגון התקשרות שבדיוק נותן סיוע לזוגות כמונו. מאוד לא מחזיר בתשובה או לא מחזיר בשאלה, יש זוגות משני הצדדים, גם זוגות שהתחתנו אפילו מבתים חרדיים ממש,
ויש שם אחד ש... אחת שחוזרים בשאלה, זו תופעה כנראה שהיא גם קורית לא מעט בימינו, והם עושים את זה באיזה מלכת מחשבת מאוד מאוד עדינה, של לתת מקום לשני הצדדים, כמו צד שמרגיש מאוים או כבוש, או כאילו שמוכרח לעשות משהו, זה לא יחזיק מעמד, כלומר, צריך שמקום ל-well-being של שני הצדדים ככה בקשר, והם מאוד מאפשרים את זה תוך מענה הלכתי. כלומר, אז זה נתן לנו, זה היה קרש הצלה, שנתן לנו הרבה כלים מה לעשות. כשהגענו כבר להתקשרות זוגית, הגענו במקום שהיינו באמת בשפל, זה משהו שיכול לקרות, אני מניח, להרבה זוגות ומהרבה סיבות, האידיאולוגיה הדתית, או הפערים שנוצרים בעקבות הדעת, רוכבים על הרבה קשיים שיש לגברים ונשים בחיי נישואים, כולנו יודעים את זה. עוברים את הגלים האלה שדיברת עליהם מקודם. יש כל הזמן, היום החברה שלנו פחות מסוגלת להכיל את זה, ויש את עידן האינסטנט ומחליפים, ואילץ אותנו, באמת הגענו אליהם, ועברנו שהוא תהליך עמוק של גם להכיר בזוגות כמונו, ולהבין שבוויכוחים האלה, בקונפליקטים האלה שיש, שהם לא קלים, אני אגיד לך, אני הרגשתי שמבחינתי עולמי חרב, אתה, איך שדמיינתי את ה... אבל זה לא קרה, כלומר, העובדה שטליה הגיעה אליך ואמרה לך שהחליטה לחזור בתשובה, אבל פתאום שלא נוסעים... זה לא קרה ביום אחד, נכון? כן, אבל פתאום יש יום אחד שלא נוסעים יותר בשבת עם האוטו. זה פתאום, היא לא מוכנה לנסוע, אז נסעתי עם הילדים, ואחר כך עם הילדים, לא. עובר איזשהו תהליך, ואני גם בתוכי נאלץ גם לשים את סדרי עדיפויות. אבל אני גם לומד שאני יכול בעצם להכיל, יש הרבה דברים שהם ברמת הפרינציפ, כאילו אני מרגיש שרומסים אותי, רומסים את החופש שלי, ועניין של כמובן המטבח והלכות זוגיות. תשמע, בשביל בן אדם חילוני פתאום לקבל, יש מין ריטואל כזאת של שיחה, תשמע, אני צריכה לדבר איתך. אני מבין שמבחינתי יש עוד איזה גזרה שבה היא למדה עוד איזה משהו חדש, פתאום הסחבות של הכיור במטבח בשבת, זה לא זה, אנחנו מנסים ליצור עולם יותר טוב דרך הזה, אז הסחבות עכשיו זה אישו, ואני, אז אני צריך להגיד, אוקיי, איפה זה בסדר, שיהיה, מה זה משנה לי או... למדנו לזהות צרכים, למדנו לזהות שבעצם הדברים הם מתפסים לקטנות או לגדולות, אבל לא משנה, אבל בעצם אחורה זה, אז הבנתי שנגיד, כאילו ערך יסודי אצל עודד, זה ערך החופש שלו, זה יכול להתאפשר בעוד דברים. אז באמת, לפרגן לו את הרכיבת אופניים שלו, רוכב בבן שמן, יש לו רכיבת אופניים שאני ככה מאוד מפרגנת, מאוד עודדת אותה. בשבת, כמובן. אם זה, סתם, ירקות, תנו לי להיכנס לאיזה סופר חרדי ולהיות מרוצה. הרבה ניילוני, משהו שעשו. ולהיות רגועה, להיות רגועה שהכל טוב. אבל בסדר, אז הוא אוהב לקנות ירקות מהשדה, אז הוא קונה מהשדה את רוב הירקות, מעשרים אותם אחר כך בבית. אני קונה את העלים המהדרין שלי ממקור אחר, כאילו. אז עושים מישמש כזה, כדי שאני אהיה עם המהדרין שלי, נרגעתי, והוא לקנות מהשדה. סתם דוגמה קטנה, אבל כאילו מנסים למצוא את ה... עכשיו, גם בכלל, היה לנו איזה עניין של חתונה. כלומר, אנחנו התחתנו בזמנו, היינו שנינו באותו ראש של לוחמנות, כאילו, נגד מוסד הרבנות, כן, והתחתנו בעצם אזרחית, וזה משהו אלטרנטיבי פה. אתם התחתנתם בכלל בחתונה אזרחית, מה שנקרא. אנחנו התחתנו חתונה, התחתנו בלאס וגאס, בלימוזינה. זה היה החתונה שלנו. החלטנו תוך כדי איזה טיול בגיל הנכון, שכבר היינו ביחד בזמן. זהו, מתחתנו. שאני הצעתי לניסויים על איזה חוף ים, ואמרנו, יאללה, בלאס וגאס בדרך, אנחנו עוצרים ומתחתנים. וזו הייתה החתונה הראשונה שלנו. אחר כך התחתנו... בעידן הקורונה זה לא חריג לעשות את זה במקום כזה אינטימי. ספונטני ומאוד מאוד חילוני. כן, מן הסתם. אחר כך התחתנו בבית העירייה בלאס וגאס, זו החתונה הכי רשמית שלנו הייתה. אחר כך עשינו חתונה קונסרבטיבית למשפחה. גם לא רצינו להיות חלק מהמערכת הזאת. ולפני שנתיים, טליה, שתמיד זה לקחה אותי לאחת מהשיחות, שיחות גזרות או משהו, ואני הבנתי שמבחינתה היא מרגישה שאנחנו לא נשואים כמו שצריך כדת וכדין, אין את החותמת, אין את ההכשר לחתונה שלנו, אפילו שאנחנו 20 שנה וארבעה ילדים. זה תופס. אבל היה לה, כאילו, לקח לי, בתחילה עוד פעם, מבחינתי זה, עוד פעם הרגשתי כאילו, מה... מה היא צריכה את הדבר הזה? מה, אנחנו לא מספיק נשואים? היא לא... אני לא... כבר הוכחתי את עצמי מספיק פעמים.
ועברתי איזשהו תהליך... רגע, ואז מה קורה לפני שנתיים? אז אחרי התנגדות מאוד מאוד ארוכה שלי... רואים על המסך את התמונה של החתונות החדשות. מתחתנים עם הילדים. אנחנו רואים את החתונה המחודשת שלכם לפני שנתיים. אז החלטתי להפוך את הלימון ללימונדה, ואמרתי, טוב, אם כבר חייבים... לקחתם את הילדים ואומרים, חבר'ה, הולכים להתחתן. נזכרתי בנגינת גיטרה שידעתי פעם, והתחלתי להתאמן לשיר לה איזה שיר ככה בהפתעה. היה לנו טקס סופר סופר מרגש, באמת עם משפחה קרובה ולעשות זה עם הילדים. אגב, אני לא בטוח שאין הרבה זוגות שלא היו רוצים מחדש לעשות איזושהי חתונה אחרי... נכון? כן. זה מרגש מאוד. ממש. מקבל הרבה משמעויות גם, החתונה המאוחרת הזאת. בסיטואציה שאנחנו נמצאים בה, שטליה כל הזמן מתקילה אותי, ולבחון את החיים בכלל באופן כללי. יש משהו בלהיות בקונפליקט הזה שהוא מעורר אותנו. היא מוציאה אותי מאזור הנוחות שלי, גורמת לי לחשוב על אני חלילה לא מתכוון להיות דתי, אבל אני כן יכול לקבל הרבה דברים נחמדים וערכים ודברים שהם פותחים את הזוגיות שלנו ומאפשרים לנו באמת לחיות חיים אולי יותר עשירים מזה. מעניין מאוד. אנחנו בהמשך נשמע גם קצת על החוויה של הילדים שלכם בעקבות כל הסיפור הזה, וגם על ההתמודדות והקרבה האישית שמן הסתם יש כל אחד כלפי ראו, זה מלמד המון. כל אחד בסופו של דבר, וזה בדיוק מה שאמרתי, בתוכנית שלנו אנחנו רוצים ללמוד מאחרים, רוצים לדעת איך כל אחד יכול להביא קצת מעצמו ולעשות הרבה, הרבה טוב לשני ולאחרים. ואנחנו גם נשמע מכם, משפחת הסולים, הזוג הסולים קצת על איך לוקחים את הדברים ועושים, כמו שאמר עודד כל כך יפה מהלימון, לימונדה אחת טובה וגדולה ומצמיחה. אנחנו נעשה את כל זה מיד אחרי הפסקת הפרסומות. מגזין העולם היהודי, הפעם בהשראת ט"ו באב, אנחנו מדברים קצת על זוגיות ועל מה שנכון לעשות עם הזוגיות שלנו, ואנחנו רוצים עכשיו לפנות ליועצת זוגית. אנחנו נאמר שלום ליעל קראוס. שלום וברכה. באמצעות הזום אנחנו פוגשים אותך ורוצים לשמוע קצת על הנושא הזה של ייעוץ זוגי. למה בכלל הוא חשוב? למה הוא משמעותי? מי פונה אליכם בעצם ליועצים הזוגיים? ועד כמה המקצוע הזה עדיין בימינו דור האינטרנט והדיגיטל רלוונטי? וואו, אז שאלה טובה. שמעתי קצת מהשידור שלכם, ואכן ישבה שם, לא זוכרת את שמה הפרטי, אבל הסולים שאמרה שיש כמה תחומים שלא מלמדים אותנו בבית ספר, ו... באמת אנשים מגיעים כשהם מבינים שיש איזשהו משהו שיכול להיות ששווה להם ללמוד. יש איזו מחשבה כזאת שאולי מגיעים כשיש איזה פיצוץ מאוד גדול או משהו מאוד מאוד שיוצא מגדר הרגיל, אבל הרבה זוגות, אני חושבת שהיום דווקא יש לזה שם יותר טוב, מגיעים כשהם מבינים שיש משהו שלא עובד כמו שצריך והם יכולים לשפר. אני מאוד מאוד מעריכה את הזוגות שמגיעים. גם אני בעצמי, כשיש לי איזשהו קושי, באיזשהו תחום שאני מבינה בו פחות, אז אני הולכת להתייעץ. וכשאנשים נכנסים למערכת זוגית בצורה כזו או אחרת, ורואים שמשהו לא כל כך הולך, אז מצוין לבוא וללמוד, פשוט ללמוד. מי פונה היום ליועצים הזוגיים? את יכולה לאפיין את הזוגות שפונים אלייך? וואו, כי אין אפיון. אם פעם חשבתי כשנכנסתי לתוך התחום הזה, שאו שאני אעזור לזוגות צעירים ככה בתחילת הדרך, או שיגיעו אליי בתקופות משבר, אני רואה שהיום יש, אני יכולה להגיד שהשבוע פגשתי גם זוג שנשוי חודשיים, גם זוג שנשוי 10 או 11 שנים, יש זוגות 30 שנה, יש זוגות על רקעים של באמת הפערים שהעליתם באולפן. ממש כל הגילאים, כל הצורות, אני יכולה להגיד לך שיושבים אצלי זוגות ואומרים לי, תקשיבי, הגענו עם פער כזה, לא היה לך. כן? ואני אומרת, הכל יש, הכל יש, ואני חושבת שהמודעות גדולה. ואם שאלת לגבי איך זה ללכת, כן, איך זה בשביל האנשים ללכת לייעוץ,
אז יש אנשים שעוד יש להם איזושהי קונוטציה כזאת קצת טיפולית. אם אני הולך לייעוץ, כנראה יש לי בעיה, ומשהו בסגנון הזה. אני די מהר מורידה את האנשים מהתחושה הזאת. אני תמיד מספרת שהיה אצלי זוג, הקליניקה שלי בבית, באיזשהו חלק של הבית, ופעם בטעות בעלי פתח את הדלת לזוג שגר אצלי ביישוב. וממש אחרי שהתנצלתי מאוד, וזה לא אמור לקרות וחס וחלילה, היא אמרה לי, למה דווקא אני חושבת שעכשיו בעלך יעריך אותנו יותר. זוג שגם לוקח את עצמו והולך לייעוד זוגי, הוא ממש זוג מוצלח. תגידי, אנחנו שומעים פה את בני הזוג אסולין ואת משפחת ירון, ושומעים על הדיונים בבית, בכלל נושא הכניסה לחיי נישואים, אחרי שכל אחד יש לו את המסלול שלו, אם זה מסלול רווקות ארוך או מסלול של פרק ב', או שומעים ממשפחת ירון קצת על הוויכוחים על החסה במטבח. מה הנושאים שמגיעים? כלומר, זה נושאים באמת ברומו של עולם, או יש גם נושאים שאת אומרת לעצמך בלב, זה כזה נושאים איזוטריים ועל זה מתווכחים בני זוג? כלומר, לפעמים אנחנו יודעים שהעכבר מוליד הר במקרה הזה. תראה, קודם כל אני חושבת שאין נושא, אם הוא מייצר כאב ומתח, אז זה לא נושא איזוטרי. זה נושא חשוב, כי זה אומר שלאחד מאיתנו זה משמעותי וחשוב. זוג שהבעל גדל בבית מאוד פדנט, ואשתו גדלה בבית שהרבה יותר זורם מבחינת הניקיון. הניקיון אצלו מאוד מאוד חשוב, הוא ייראה בסוף כפער, כן? החוכמה בפער זה ללמוד לקבל החלטות, גם כשאנחנו לא מסכימים. אני חושבת שזה חלק ממיומנות שהייתה עוזרת להרבה אנשים גם לא בזוגיות. אבל בעיניי, לפחות כיועצת זוג שמגיע אליי, שום נושא הוא לא קטן מדי. זאת אומרת, אני לא אגיד, שטויות, את זה תעבירו, תסתדרו. לא, אם זה מייצר אצלכם כאב, אם זה מייצר אצלכם איזשהו מתח, סימן שהוא דורש טיפול, בדרך כלל אני אומרת להם, מה שזורם טוב, אני לא נוגע. אבל מה שלא זורם טוב, אז בואו ננסה לפתור את זה, בואו ננסה להבין מה קורה פה. זו השאלה באמת, איך מגשרים על הפערים? מה הדרך הנכונה לגשר על פערים בזוגיות? אז בואו אני אגיד לך ככה, זה שידור מאוד קצר כדי שאני אגיד לך ממש איך עושים את זה, אבל אני אגיד שאני הולכת דווקא לכיוון הפוך. בעיניי כדי לגשר על הפערים צריך לעבוד מאוד על מה אנחנו לא בפער. כן, אני ממש עובדת עם זוגות על איך, אני קוראת לזה לרפד את המרחב הזוגי שלהם, כך שהקשר שלהם הוא טוב והוא עמוק והוא כיפי והוא אוהב, והוא מביא כל כך הרבה צדדים שיש בהם, שבסוף את הפער צריך לפתור, או את ההחלטות צריך לקבל, אבל הן לא משפיעות על כל... כן? זה לא כל הקשר שלנו, זה לא כל מה שאנחנו חווים. עכשיו אני רוצה גם להגיד עוד משהו מאוד חשוב. יש פערים, הרי הקדוש ברוך הוא שדכן השדכנים, והוא גאון, וגם אנשים שהנה כמו ירון וטליה, אני חושבת קוראים להם, שנכנסו לקשר כשהם מאוד, בתחושתם מאוד מאוד דומים, הפער יגיע, הפער נמצא, הפער הוא מעצם זה שאנחנו שני אנשים אחרים, וזה בסדר גמור. שאלה אם אנחנו חיים רק את הפער וצריכים ללמוד אותו, או שחיים את כל ה-80% שאנחנו לא בפער, או 70% לא משנה, אבל את המקומות שאנחנו לא בפער. כן. השאלה היא באמת מה קורה, יעל קראוס, יועצת זוגית, מה קורה כשבעצם הפער הוא לא פער בעבר, הוא פער שנוצר, אנחנו שומעים פה לפעמים תוך כדי חיי הנישואין. כלומר, לפעמים תוך כדי חיי הנישואין, נוצרים פערים, לפעמים פערים גם תהומיים בין בני הזוג, אם זה בגישה, אם זה אפילו בחזרה בתשובה, או אפילו בסוג של התפתחויות שונות בחיים. איך מתמודדים עם דברים מהסוג הזה? אז אני חושבת שזה בעיקר הרצון, כן? ממש לחזק את הרצון שהביחד שלנו הוא חשוב. ואני מאוד מאמינה בשינוי וצמיחה ותהליכיות בכלל בחיים. אז בעיניי זוג שעובר כזה דבר, זה, אמרו את זה גם בהתחלה, זה משהו משובח בתוך המערכת שלו, זה מערכת זזה.
ממערכת זזה אנחנו יכולים לעבוד גם על רצון, כן? כי אם אנחנו רגילים למה שאנחנו רגילים, ועושים את מה שאנחנו עושים, ואז מישהו יזיז את הגבינה שלי והכל מתפרק, אז זה באמת מאוד קשה. אבל אם אנחנו באמת אנשי ערך, אנשי רצון, אנשים עם עומק, אז גם אם יש שינוי, אנחנו בדרך כלל נקבל אותו באיזושהי ברכה, כי אנחנו נראה שיש הזדמנות מכאן לגדול מאוד מאוד ביחד, כן? ממש, ממש לחזק את העניין הזה, באמת לשאול את עצמנו, אנחנו רוצים לעבוד על זה? אם אנחנו רוצים לעבוד על זה, השמיים הם הגבול, ממש, השמיים אפילו לא הגבול. אם אנחנו רוצים ביחד, אני אגיד לך עוד משהו, אני הרבה פעמים אומרת לזוגות, כן, לא נכנסת לעומק הטיפול עכשיו, אתה מבין ש... ברור. מגיעים לזה בכל מיני דרכים. כן. אבל הרבה פעמים אני אומרת לזוגות, אני אומרת להם, אתם יודעים, בבית אתם יושבים אחד מול השני. כמעט בכל דיון, בכל ויכוח. אנחנו הרבה פעמים פנים אל פנים, ויש בזה המון המון קרבה, כן? קרבה הכי גדולה היא פנים אל פנים. ואני אומרת להם, אתם יודעים מה? כשאתם יושבים אצלי בקליניקה, ואתם יושבים שני אנשים מולי, אתם תסתכלו על זה. זה נראה הרבה יותר ביחד ממה שאתם יכולים לדמיין. ואני אומרת, תנסו את זה גם בבית. תשבו אחד ליד השני, תסתכלו קדימה, תגידו מה אנחנו רוצים קדימה, מה אנחנו רוצים יחד. ואת היחד הזה אפשר לעשות עם רצון. בהחלט. מגיעים, וככה אני משתפת מהקליניקה, זוגות שמגיעים ברבים ורבים ורבים בקליניקה, הרבה פעמים אני אומרת להם, חבל, כאילו, תשמעו, זה הפרנסה שלי, אני סבבה, הכל בסדר, אבל בואו תקחו צעד אחד קדימה, תשאלו מה אנחנו יכולים לעשות. הרי באהבה אנחנו אמורים לדאוג לזה שלידינו, שהוא ירגיש אהוב, לא רק שאנחנו נרגיש טוב. והרצון הזה בעיניי הוא משהו שקיים באנשים טובים שנמצאים ביחד, ואם נוגעים לאנשים בנקודה הזאת, בנקודת המודעות הזאת, שהם יודעים שיש בהם את זה, שיש בהם את הרצון הזה לאהוב, את הרצון להצליח, הם יצליחו. בהחלט. הדברים, נתת לנו מן הסתם רק את הקצה של הדברים. אנחנו מעריכים את השיחה הזאת ומודים לך, יעל קראוס, ששיתפת אותנו קצת מהחיים של יועצת זוגית ומה שהיא מצליחה ומנסה להעביר לזוגות שהיא עוזרת להם. תודה רבה, תודה רבה לך. בשמחה רבה, בהצלחה לכולם. תודה. ונחזור לכם עוד היה שרה סולין ואלי. איך מתחזקים את הקשר הזוגי? מה הדרך הנכונה להפוך את החיים הרוטינים שלנו למשהו קצת יותר מעניין וקצת יותר מתוחזק נכון? כי בסופו של דבר, כמו כל דבר בחיים, צריך כשאתה מתחזק אותו, אז הוא נשמר ונשאר ומשתפר ומשביח. אני חושב שצריך לדעת איפה אנחנו נהנים ביחד ועושים דברים באותו ראש. ואיפה אנחנו חושבים אחרת? ואיפה שאנחנו חושבים אחרת, שכל אחד יהיה בספייס שלו, וזה בסדר. אנחנו למשל אוהבים טיולים לטייל בארץ, בטבע. אנחנו לא אוהבים מלונות, אנחנו הולכים לאכסניות זולות, בית ספר שדה, דברים פשוטים. אנחנו באותו ראש בנושא הזה, אז טיולים פה באותו ראש, וזה בסדר גמור. יש דברים שאנחנו ראש שונה, וזה בסדר. אז אפשר במקומות שהראש שונה, אז כל אחד... כל אחד ימצא את המקום שלו. אלי שומע מוזיקה באוזניות. אני תמיד אומרת לו, ימי הפלמ"ח עברו בשבילי. הוא מאוד אוהב מוזיקה שאני לא מתחברת אליה, ובערב שבת, הוא אומר, נגיד ערב שבת, זה מרגיע אותי. זה מרגיע אותי, זה המוזיקה שאני אוהב. אם את רוצה שאני אנקה, ואני רוצה שאני אנקה. יש בלוטוס. אני צריך את המוזיקה שלי. אז אני אומרת, אוקיי, אבל המוזיקה, בדיוק אותה מוזיקה, אני מנסה לשמוע, וזה מכניס אותי לאי שקט. אז מצאנו את פתרון האוזניות. אגב, את שמה לב שאנשים שהגיעו לרווקות מאוחרת, כלומר, הגיעו לאיזשהו גיל מסוים, הם פחות טולרנטיים, פחות יכולים לסבול את כל השיגונות של השני, אולי כי הם לא צמחו כילדים ביחד, את יודעת, הילדים האלה שמתחתנים סופו של דבר, הם כאילו גדלים ביחד. גדלים ביחד. אני חושבת שיש בזה, אבל בגלל זה גם לומדים... אני חושבת לכבד אחד את הטריטוריה של השני. זאת אומרת, יש את הדברים שלו, הוא מאוד אוהב פוליטיקה, אני לא יכולה לסבול את הדיון הזה. אז יש לו את הזמנים שלו, והוא הולך לפעילויות שלו, והוא הולך לדברים, ואני אומרת לו, זה לא העולם שלי. זאת אומרת, אני לא משהו שמעניין אותי. ואני, יש לי את הדברים שאני אוהבת לעשות, ויש לי את התחביבים שלי ואת החברות שלי, ואני...
ואז באמת, אבל אנחנו יודעים, באמת, כמו שאלי אומר, יש את הדברים שאנחנו משותפים בהם, אוהבים את הטבע, אוהבים לצאת ולבלו, ויש את הדברים שבאמת כל אחד והתחביבים שלו, ואנחנו כל הזמן מחדש. בעצם הכבוד ההדדי הזה הוא זה שמאפשר באמת לבני הזוג להמשיך ולצעוד קדימה. לשמור על שפיות גם. בהחלט. תליה ועודד, סיפרתם לנו פה את הסיפור המרתק של החיים שלכם, מהניסויים בלימוזינה ועד הגעה לחתונה לפני שנתיים. אבל בכל זאת, אתם מודעים לזה שבעצם כל זוג עושה בעצם מהפך בחיים ומנסה להתקרב אחד יותר לשני, לעמדות ולדעות. ופה נראה שבעצם אף אחד לא מנסה לשנות את השני. כלומר, אתם בינתיים, לפחות בשלב הזה, כל עוד השני לא מחליט את זה מעצמו, שניכם מבינים שאתם נעים, לפחות במישור הדתי, על שני מסלולים מקבילים, שכל אחד צועד את דרכו קדימה. אני חושב שהשלב הראשון שהיינו צריכים לעבור בשביל לעשות איזושהי קפיצת מדרגה מצד אחד ההתקרבנות, התחושה שאתה, לשנינו זה היה את ההרגשה הזאת שאנחנו מקופחים בתוך הזוגיות. מצד אחד, לאיזשהו שלב של צמיחה, זה יכול, זה ההבנה קודם שזה ככה. אני צריך לקבל את זה שהיא דתייה, וזה לא שמתישהו היא תתעשת ותחזור לקבוצה שלי. והיא צריכה להבין שאני, לא כמו שהמפיקה שלכם שאלה אותי, אם אני זה שעוד לא חזר בתשובה. זה עניין של, כאילו, רק שלב. ששנינו מסוגלים להכיל אחד את השני ולקבל אחד את השני, ככה זה. אז זה נקודה. וברגע שאנחנו במקום הזה, אז אנחנו מסוגלים גם להכיל, לפחות מבחינתי, גיליתי איזה יכולות גמישות פנימית, גם תליה, תוך כדי שהיא זזה, הייתה צריכה גם להבין את זה שאני נשאר איפה שאני, להיות גמישה כלפי. תליה, מה את חושבת? מי יותר גמיש? עודד יותר גמיש או שאת יותר גמישה? האמת היא שתמיד חושבים שהחילוני הוא זה שנאלץ לעשות את כל הוויתורים. עכשיו, נכון, יש פה ויתורים יותר טכניים או מוגדרים, אבל גם אני ותרת על זה שאני הולכת לבד לבית כנסת, או ילדים שלי, אין להם את האבא בעזרת גברים. יש ויתורים. משהו באווירה של השבת, כמובן. עודד הלך לקראתי בצורה באמת מופלאה, אבל באמת יש ויתורים משני הצדדים. עכשיו, אולי הוויתור הכי גדול זה שנגיד, החוויה דתית היא משהו שהייתי רוצה מאוד לחלוק עם עודד ברמה החברית, כאילו לא ברמה של להחזיר בתשובה, כמו שאני רוצה שהוא יהיה בזה איתי כי אני מתלהבת או רוצה להשמיע. אז באמת יש פרשת שבוע בשולחן שבת, כאילו, די קבוע, ועודד שותף מלא. ומעלים דברים, והילדים גם מעלים דברים, וזה התאפשר באמת בגלל שעברנו תהליך ככה, הרבה בזכות הסדנה, כאילו בהתקשרות, שהביאו אותנו עד הלום, שבו זה... צריך באמת להגיד תודה לארגון התקשרות, על העבודה... התקשרות זוגית. כן, עבודת קודש שהוא עושה. אגב, הזכרתם את הילדים... מציבים ממש הרבה משפחות. הילדים זה פרק משמעותי בכל הנושא הזה. נכון. ובני כמה הם, אגב? יש לנו תאומות בנות 19, שהן מתגייסות עוד מעט. ועוד בן 14, ועוד ילד, עוד אחיו הצעיר בן 11. אני יכולה להגיד שככה, זה א', מה שיפה בארגון של התקשרות, שהם לא נותנים איזושהי נוסחה. כל משפחה, במתי הבן אדם השני עשה את השינוי, ובדיוק בני כמה היו הילדים כשזה קרה, כל משפחה, באמת התשובה הספציפית שלה שמתאימה לה, וזה מה שיפה גם בסדנה, שזה לא מכוון אותך. בילדים שלנו, באמת חלקם, הבנות שלנו כבר היו ממש גדולות שחזרתי בתשובה, והיו מראש במסלול החילוני. הבנים הם יותר קטנים. אני מגדירה את הילדים שלנו כעל הרצף. על הרצף הדטילוניסטי, אני יודעת. אוקיי. והאמת היא שאני יכולה להגיד או חושבת שכל אחד מרגיש נוח מולנו, מול שנינו כהורים, ונוח בבית ומרגיש שבאמת מקבלים אותו כמו שהוא כל אחד מהילדים. מרגיש בטוח, כאילו מרגיש... מאוד מיוחד. אני מקווה שהם מרגישים במקום בריא, כאילו, שזה מה שהכי חשוב לשנינו, בריאות נפשית ולא בלי לחץ וכו'. זה מעורר מאוד הערכה והרצה, הדברים שאתם מציגים לנו כעת, וזה באמת מצריך אנשים מאוד מיוחדים, כדי שלא כל אחד ימשוך את הדברים לכיוון שלו, או את הילדים לכיוון שלו, אלא באמת יאפשר להם מקום ומרחב מספיק משמעותי וטוב, כדי להרגיש בנוח לבחור ולעשות את מה שנכון לעשות.
אנחנו עוד נדבר על הפערים, אנחנו מיד אחרי ההפסקה הקצרה של הפרסומות, אנחנו נדבר עם עוד זוג שדווקא הפערים שביניהם הביאו אותם לעצמה אישית מאוד מאוד גדולה. הנה, מיד אחרי ההפסקה. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, אנחנו עוסקים בקשר הזוגי בט"ו באב, תוכנית שעדיין באווירה של החג החשוב הזה, שאנחנו יכולים לקחת איתו אותו קצת לכל השנה כולה, אני מאמין. אנחנו רוצים לפנות עכשיו באמצעות הזום לזוג נוסף, יוסי ורותי טורצקי, שלום לכם. שלום וברכה. שלום וברכה, יוסי ורותי, ואפשר לומר גם תודה על זה שאתם מצטרפים אלינו, והואלתם בטובכם קצת לספר את הסיפור האישי שלכם. אנחנו מדברים פה על זוגיות ועל ט"ו באב, ועל מה שכל אחד באמת יכול בעם ישראל לקחת מהיום החשוב הזה. וגם אתם עשיתם איזשהו צעד משמעותי, באתם כל אחד מרקע שונה, כפי שאנחנו רואים, ובסופו של דבר לקחתם את השוני ואת הרקע הזה וכל אחד את מה שהביא אותו להעצמה של חיים זוגיים ביחד. בואו ספרו לנו קצת, רותי, אולי תשתפי אותנו את בתהליך הזה. אז זהו, אנחנו נשואים כבר 12.5 שנה. ובעצם זהו, זה באמת, אנחנו מעבירים שיחות על הנושא הזה. כשהייתי בשירות הלאומי, הכרתי את יוסי. יוסי שההורים שלו עלו מאנגליה, והוא ישראלי, וגם אני, שנינו בנו בני עקיבא, כבר הכרנו את ההוואי, אבל בכל זאת, ככה היינו צריכים לעבור כמה וכמה, ככה, התמודדויות, כדי לראות שזה אפשרי. אתם עברתם את ההתמודדויות האלה, אבל למה בעצם אתם חשים שצריך לעבור התמודדות? כלומר, זה ברור שכשבאים מרקע שונה ומארץ שונה, מארץ מוצא שונה, כמובן שזה ממש מזוג של מזרח ומערב, יש פערים. אבל בסופו של יום אנחנו כולנו ישראלים, אולי תחדדו לנו קצת על הפערים שאתם חשתם בתהליך הזה שעברתם עד לחתונה ולאחר מכן. אז אנחנו עברנו הרבה חששות, יותר, הגענו למסקנה שזה יותר חששות פנימיים, כלומר, גם כשיצאנו חשבנו על המפגש של המשפחות, על השפה שלא מכירים, על ההגדלי מנטליות והתרבות. למרות שאנחנו שתינו גדלנו בארץ, זה עדיין דברים שהיו אצלנו, וגם חששנו מדברים שיהיו אחר כך, על הילדים, על הצבע השונה בינינו, שאנשים לא יבינו שאנחנו ביחד, כל מיני דברים שהם לא ממש מהותיים, ובאמת כמעט לא ככה התלבטנו, כן, לא, היה לנו דרך ארוכה במסע הזה, אבל בסוף הבנו שזה משהו באמת פנימי. לפני כמה שנים אתם התחתנתם? 12.5 שנים. אני חייב לומר שראיתי לא מעט זוגות של יוצאי אתיופיה עם יוצאי מדינות מערב, כלומר, במקור, כמו שאומרים, מאז כבר כולנו ישראלים. אני יודע שהזיווגים האלה הם מושלמים, מאוד מעצימים, מאוד קרובים, מאוד מיוחדים גם, יש הרבה סובלנות. אתם חושבים שעברנו כבר את השלב הזה? כלומר, כבר 12.5 שנים אולי זה כבר אולי רחוק, אבל יש כבר היום יותר, בוא נגיד במרכאות, את האומץ להרגיש שזהו, מתחתנים וגמרנו, לא צריך לחשוב כל כך הרבה, גם אם היא יוצאת אתיופיה, ההורים, והוריו באו מאנגליה? תראה, כשאנחנו מעבירים את השיחות, אז יש מקומות שעוד אומרים, אוקיי, אז באמת, אנחנו לא רואים שום הבדל, ואנחנו כבר רגילים, וכמו שאתה אומר, יש הרבה זוגות כאלו, וזה לא שונה לנו. ויש מקומות אחרים, שהסיפור הזה הוא קצת ככה, הוא חדש, והוא מיוחד בשבילם, והוא באמת איזה... אגב, גם אני, כשאני רואה זוגות מעורבים, נקרא לזה, אני גם אומרת, וואו, איזה מיוחד זה, איך הם עושים את זה,
אגב, גם הבת שלי לפני כמה ימים אמרה לי, את יודעת אמא, כשאני רואה זוגות שהן מידות שונות, זה ממש מיוחד. אז באמת יש מקומות שהם יותר מכירים, ויש מקומות שלא, ושאין סיכוי, ולא מבינים בכלל איך אפשר לגשר על פערים כל כך מהותיים בתרבות, ברקע, וזהו, בשביל זה אנחנו... באמת, אני ורותי מעבירים על זה שיחות בארץ, בתיכונים, באולפנות, אפילו לערבי קהילה. אנחנו מדברים על התהליך שעברנו, ואנשים באמת צמאים לשמוע את הסיפור, כי זה מאוד מעניין, הקיבוץ הגלויות הזה, זה לשמוע איך זה קרה, וזה משהו כזה שמושך, וחשוב מאוד לדבר על זה. אני חושב שבכך... כן. אני גם תמיד אומרת, זה סיפור אישי שלי ושל יוסי, אבל זה משהו שהוא, זה מייצג איזה תהליך שקורה פה בארץ, תהליך של עולים, תהליך של לבנות באמת מדינה מחדש, מאנשים שמגיעים מידות כל כך שונות. בהחלט. אפשר לומר שהסיפור האישי שלכם זה בעצם הסיפור של עם ישראל, ואני רוצה להודות לכם, באמת היה מרתק לשמוע אתכם עוד ועוד, אבל אתם עושים את זה באמצעות ההרצאות שאתם נותנים. משהו אחד קטן. כן, בבקשה, ממש בקצרה. אנחנו עכשיו באמצע פרויקט אדסטארט, אנחנו מוצאים ביחד ספרי קומיקס על יהדות אתיופיה, ואנחנו עכשיו עושים גיוס המונים לספר מאוד מאוד מרתק, ואם אפשר ככה לתמוך בספר, בפרויקט, קוראים לזה קומיקס יהדות אתיופיה 2, תרצו לאתר. נאחל לכם בהצלחה בפרויקט החשוב הזה, יוסי ורותי טורצקי, תודה רבה לכם, ובהצלחה רבה גם בחיים הזוגיים וגם במה שאתם עושים למען עם ישראל, תודה. ואנחנו נשאר לנו רק דקה לסיום, ממש בקצרה, אז הנה, נבחרת, תודה יא שרה להגיד לנו ככה במשפט אחד, תודה לכם. אני חושבת, קודם כל נורא חשוב, דיברנו על זוגיות מאוחרת, גם יש לנו שני ילדים, אני חושבת שהכי חשוב זה לא לוותר. אני חושבת שהעניין הזה של זוגיות, לא לוותר, לי יש למעלה מ-60 זוגות שכבר נישאו בגילאים מעל 30, זה אפשרי. בהחלט. תמצאו את הדרך. תודה רבה ותודה גם לכם עודד וטליה ירון שהייתם איתנו. במשפט, הבת שלנו ששמעה שאנחנו באים לכאן היום, אמרה, אמא, רק תדגישי בבקשה את הנושא של אחדות, כלומר, בעם ישראל באמת, כלומר, עם כל מה שאנחנו מכירים עכשיו, עם כל הסערה, אם זה אפשרי בבית שלנו, אז זה באמת אפשרי, קשה, אבל אפשרי, זה מה שרציתי להגיד. מדהים, כל הכבוד. חיזקתם אותנו מאוד, ואני חושב שהמסר שאתם, זוגות כמוכם, והזוגות שראינו כאן איתנו בתוכנית הזאת, מעבירים הוא מסר באמת של אחדות, מסר של קרבה גדולה בעם ישראל, ומסר של ט"ו באב, זה היום המיוחד הזה שבמנו אפשר הרבה להעצים. ותודה לכם שהגעתם, תודה גם לכם הצופים שהייתם איתנו, שידור נוסף מוצאי שבת בעזרת השם, אנחנו מאחלים לכולכם המשך צפייה נעימה בערוץ 20.